שלום לכולם, קוראים לי ליבי, אני מרדיחת פסיכומטרי בקידום. שמעתם הרבה על המונח הזה שנקרא מרתון. שנת 1896 הייתה בעצם השנה הראשונה שבה ריצת המרתון נכנסה למשחקים האולימפיים. הריצה הזאת בעצם אה, רובה אה, נעשתה בחוץ, מחוץ לאצטדיון, ורק בעצם ב, בכמה קילומטרים האחרונים, העצנים היו נכנסים לאצטדיון, וככה לכל הקריאות והעמון השואג, הם בעצם היו מסיימים את הריצה, ועם סיום הריצה, הם בעצם היו ננעלים במשחקים האולימפיים. כמה רצי מרתון מפורסמים מספרים שברגע הזה, שכל מאגרי האנרגיה החיצוניים נגמרים, כל החומרים האלה, בעצם נפתחים מאגרי האנרגיה הפנימיים האלה. מהלב שלהם, והם מספרים שברגע הזה שבו הם מסיימים את כל הריצה בחוץ ונכנסים לקילומטרים האחרונים לאצטדיון, ושומעים את כל המחיאות כפיים של הקהל והקריאות והשאגות, הם פשוט מקבלים כל כך כל כך הרבה אנרגיה, וזה פשוט נותן להם את הכוח ככה לספרינט האחרון, וככה הם מנצחים את המרוץ. ולמה אני מספרת לכם את זה? כי עכשיו, עכשיו אתם בתוך האצטדיון. עכשיו אתם שומעים המון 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 קולות ברקע, זה הרגע, כולם ראיים לכם, עברתם כבר בערך 37 קילומטרים מתוך ה-42, עוד קצת וזה נגמר. אתם בשיא של זה. עברתם כל כך כל כך הרבה עד עכשיו, תחשבו מה עשינו עד עכשיו. הכרתם כמעט כל דבר אפשרי שיכול להיות בבחינה, פגשנו כל סוג שאלה אפשרי שהמרכז ארצי רק יכול לחשוב לשים לכם בבחינה. למדנו לתחקר שאלות, למדתם כל שיטה, כל גישה, כל כניסה לכל שאלה. אתם יודעים הכל, עברתם מפגש ניהול זמנים עכשיו, שיחות אסטרטגיה, תחקורים, אין ספור סימולציות, חזרות מודיעין, אתם פשוט מכירים הכל. עכשיו זה הקילומטרים האחרונים שלכם, שכל האנרגיות הפנימיות האלה צריכות להיפתח לכם ולהניע לכם את הכל מחדש, כי עכשיו כולם מריעים לכם, וכולם אומרים לכם, זהו, עוד קצת, עוד קצת, וזה נגמר. אתם רק צריכים להשתמש בכל הדברים האלה שיש לכם, וכל מה שאתם צריכים עכשיו, זאת מילה אחת קטנה שנקראת ביטחון. תהיו בטוחים בעצמכם, כי אתם באמת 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 יודעים הכל. אתם צריכים, בפעם הבאה שאתם עושים איזו בחינה, איזו סימולציה, ובשאלה חמש, הצבתם פתאום? קחו את האיפורון, תעשו לכם איזה סמיילי קטן ואיזה פרח ווי, ותחשבו, איך המדריכה שלי הייתה גאה בי עכשיו שעשיתי את זה? וכבר זה ייתן לכם את התחושה הטובה הזאתי. או כשתהיו באיזה שאלה, תחשבו על איזה תלמיד אחר שאין לו מושג מה באמת לעשות איתה עכשיו, כי הוא, הוא לא למד להציב. ובפעם הבאה שאתם עושים את הסימולציה, פשוט תכתבו לכם בהתחלה, זאת, זאת הסימולציה הכי טובה שלי עד עכשיו. ותאמינו לי שזה באמת מה שיהיה. חבר'ה, אין יותר מוכנים מכם למבחן. עכשיו אתם רק מתאמנים על ביטחון. וגאווה, ואתם שומרים על היתרון היחסי שלכם, ושיהיה המון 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 בהצלחה. אני גאה בכם.